שלום, אנחנו בצריף של בן גוריון בשדה בוקר. אני שלומית אוך גרונבל מהמכון למורשת בן גוריון. איתי רב אלוף במיל גדי אייזנקוט ואלוף במיל עמוס ידלין. בוקר טוב. בוקר טוב. אז נתחיל משאלה בעצם על שני דברים המשותפים שיש לכם, גדי ועמוס, שבעצם אתם פועלים במכון למחקרי ביטחון לאומי. כך שאפשר לראות ולהבין שהקשר לתפיסת הביטחון קיים ובוער בכם. מעבר לזה, הקשר לבן גוריון, כל אחד מהצד שלו. אני אשמח שתתייחסו כל אחד על המורשת של בן גוריון, איך זה מלווה אותו בצומת ההחלטות וכולי. כמי שגדל בשנות ה-60 וה-70, דוד בן גוריון היה דמות מיתולוגית, אני לא הכרתי אותו. הלמידה וההכרה באה בשלבים מתקדמים יותר של הלימודים בתיכון ולאחר מכן בצבא. ככל שעליתי בתפקידים מצאתי במחשבה שלו ובתפיסה שלו איזה רב לגבש את התפיסה כמו שאני הבנתי אותה, בעיקר בתפקידים הבכירים יותר כרמטכ"ל. האופן שבו הוא בנה את התפיסה הקונספטואלית שמבוססת על הרתעת האויבים שלנו מפני מלחמה, התראה, הצורך לתת התראה מוקדמת, והצורך לנצח ניצחון מוחץ ולהכריע מלחמות. ההבנה השנייה הייתה ביחסי צבא חברה. האופן שבו הוא תפס את המקום המיוחד של צה"ל בחברה הישראלית, למעשה מהיום הראשון, ולמעשה עד ימינו, שיש צבא עם שבא מהעם וחוזר אל העם כמרכיב עוצמה מרכזי של צבא הגנה לישראל וגם של החברה כולה. אני את בן גוריון פגשתי אישית. בן גוריון בא לקיבוץ חצרים שבו גדלתי, בתקופה שהיה משבר כלכלי וחברתי משמעותי, ואני זוכר אותו בא לביתו של אבי, שהיה מזכיר הקיבוץ. אני בן 8, זבוב על הקיר, לא חשבו שאני מבין משהו. אבל האופן שבו הוא דיבר על החשיבות של הנגב ועל החלוציות ועל זה שאיפה שתהיה נקודה עברית, שמה תתבסס מדינת ישראל, הוא נשאר לי בראש הרבה מאוד שנים. בפעם השנייה פגשתי אותו אחרי שכבר גמר להיות ראש ממשלה, בביתו של סבי, דוד הכהן. בן גוריון מדבר שם על הפרשה, נושא לא פשוט. שבו הוא מסביר למה הוא הולך להילחם על מה שהוא הלך להילחם, על ועדת חקירה משפטית. וסבא שלי אומר לו, דוד בן גוריון, ההיסטוריה כבר שפטה אותך לטובה, הקמת את המדינה, ניצחת את מלחמת העצמאות, הבאת מיליון עולים, הקמת את צה"ל, דימונה, מה אתה צריך את הדבר הזה? אבל בן גוריון לא היה מוכן להתפשר. אמנם גדי ואני במכון למחקרי ביטחון לאומי, אבל גדי ואני גם ישבנו הרבה מאוד שנים במטכ"ל. נכון. הוא כאלוף פיקוד צפון ואני כראש אמ"ן. ובעצם תפיסתו של בן גוריון היא קו מנחה לכל רמטכ"ל, לכל אלוף בצה"ל, שכמובן צריך לעשות לה את ההתאמות למצב המשתנה. גדי, בשנה האחרונה שלך כרמטכ"ל לקחת את כל פורום מטכ"ל, לשחזר תמונה מפורסמת שצולמה עם בן גוריון ברמת גן. היה לך חשוב לשמר את החדר בו פעל בקריה. השאלה שלי היא למה? נראה שזה חשוב לך אישית, לא רק מקצועית. זה חשוב לא רק בגלל שראיתי את דוד בן גוריון כדמות מופת עם השפעה ייחודית על על ההיסטוריה היהודית והכיוון שהעם היהודי ומדינת ישראל הלכו בה, אלא בעיקר בגלל החזון דרך המחשבה שהוא הנחיל לדורות הבאים. ואני מצאתי במשנה שלו, בתפיסה שלו, באסטרטגיה שלו, באופן שבו הוא קיבל החלטות כמדריך, המדריך הטוב ביותר. ובלא מעט סוגיות שנתקלתי בהן במהלך התפקיד שלי כרמטכ"ל, חזרתי לראות מה הוא אמר בנושא. ולכן אחרי 70 שנים היה לי חשוב להביא את פורום מטכ"ל למעמד החתימה השבועה לצה"ל, לשחזר ולהזכיר לעצמנו בדרך סמלית. ולגבי בית בן גוריון או המשרד בקריה,
שימשתי כמזכירו הצבאי של ראש הממשלה אריאל שרון. וכשאריאל שרון התמנה, התיישבתי באותו מבנה קטן, חדר ליד המשרד של אריאל שרון דאז, שהיה משרדו של דוד בן גוריון. היה מבנה מוזנח, ואני חשבתי שראוי שמהמקום שהתקבלו בו החלטות הרות גורל על מדינת ישראל, ראוי שישמש כאכסניה מכובדת, יזכיר את המורשת ואת החזון של דוד בן גוריון, ובשנים האחרונות הוא משמש ככזה, ומי שלא לא ביקר שם, מוזמן לבקר, צהל פותח את המקום מספר ימים בשנה, אני חושב שזה מנציח את זכרו ואת פועלו, ואת מורשתו של המנהיג הגדול ביותר שהיה לעם היהודי ב-2000 שנים האחרונות. כשבן גוריון מציג בפני ישיבת הכנסת ה-68 בשנת 1949 את חוק שירות הביטחון, הוא מדבר על צבא מחנך, מעלה ומבריא. איפה אנחנו בעצם רואים את התרומה של בן גוריון בתפיסת הביטחון היום? אפילו בחיי היום-יום של המפקדים. אני חושב שזה מתחיל בהחלטה על צבא העם ועל תפיסת כור ההיתוך שעברה שינויים. וכשכתבנו את פקודת השירות המשותף, מצאתי מפגש של דוד בן גוריון עם ראשי הפועל המזרחי. ושם הוא מתווה למעשה את הדרך שנמשכת עד היום בשירות המשותף של כלל חלקי החברה הישראלית. ואת המפגש איתם הוא מסכם שצהל הוא צבא ממלכתי, הוא צבא בלא זרמים, בצהל תושלט אווירה יהודית, בצהל תישמר כשרות, בצהל יכבד החייל החילוני את חברו הדתי שמניח תפילין, והחייל הדתי יהיה בן תרבות וישתתף בפעילות יחידתו. ובחמישה המשפטים הפשוטים האלה למעשה, הוא קבע את תפיסת השירות המשותף בחברה עם שסעים עמוקים, עם שינוי גדול, אבל שיש אחדות מטרה סביב הרצון להגן על המדינה, להבטיח את הקיום שלה ולנצח במלחמה. אני חושב שאחד הדברים החשובים של בן גוריון, זה היום נראה לנו מובן מאליו, זה העובדה שיש רק צבא אחד. אני מזכיר שקמה מדינת ישראל, היו מספר זרמים, מספר ארגונים צבאיים, האצ"ל והלח"י. אנחנו מסתכלים סביבנו במדינות בלבנון או בלוב או בכל מקום אחר, כל מפלגה וכל עדה יש לה את הצבא שלה. היכולת של בן גוריון להחליט שיש רק צבא אחד, אל מול הפלמ"ח, שהוא ארגון איכותי, אליטיסטי, ואל מול האצ"ל, שמצד אחד מצד ימין ואחד מצד שמאל. ובן גוריון מפרק את שני הארגונים המאוד מאוד איכותיים האלה, המאוד חזקים. הדבר השני זה תפיסת כור ההיתוך. בן גוריון מבין שיוצרים פה עם. עם בעצם אחרי שהתפזרנו 2000 שנה, ואנחנו מביאים את העולים מכל קצוות תבל, והמקום שבו הם התחברו זה צה"ל. ולכן זה אחת הדרישות שלו לצבא חובה, היא לא רק מהעובדה שאנחנו צריכים להתגבר על האסימטריה הכמותית, אלא על העובדה שכאשר כולם יעברו באותו צה"ל, את השנתיים בהתחלה ואחרי זה את השנתיים וחצי, ותחת אותה דוקטרינה, כולם ידברו עברית באותם מושגים, בן גוריון מבין שזה מה שיגבש אותנו לעם, ולכן הצבא הוא צבא העם. אם אנחנו בעצם לוקחים את שתי הסוגיות האלה, של צבא אסימטרי וכור ההיתוך, האם הסוגיות האלה מלוות אותנו גם היום, בימינו אנו, בתוך צה"ל? אני חושב שאם הוא היה מקשיב לשיחה ושומע את הנתונים, הוא היה מוטרד מאוד מהעובדה שאחרי 72 שנים, רק 50% מאזרחי ישראל בני ה-18 מתגייסים לצבא, או 67% מחייבי הגיוס בקרב גברים, 54% בקרב נשים, מה שמעורר מחשבה על המקום של צבא העם. אני מסכים מאוד עם עמוס שעדיין צבא העם הוא קריטי להסכמה הלאומית ולמחויבות ההדדית במדינת ישראל, יחד עם ההבנה שצריך לעשות שינוי ולהתאים את צה"ל מצבא העם ממלכתי לצבא העם ממלכתי מקצועי יותר, מגוון יותר, מוקיר יותר ומתגמל יותר, ולהתאים אותו להשתנות שחלה בחברה הישראלית. גם באופן שבו צה"ל מקבל את הטובים ביותר, אבל גם באופן שבו הוא יוצר שירות לכל, שיש לו שירות לאומי ושיש לו עתודה
שתקיף את כלל חלקי החברה הישראלית ולא תיצור מצב שזה צבא חצי עם. אם אנחנו חוזרים רגע לסמינר, בו בן גוריון באמת רצה ללמוד ולמפות מחדש, כך הוא כותב, ביטחוננו כידוע לא תלוי בצבא בלבד. גורמים לא צבאיים, יכולת כספית של האומה, הכושר המקצועי של אנשי המלאכה וכולי, ומעל הכל הוא מדבר על הליכוד והרוח של העם. אנחנו יכולים ככה להבין את ה-state of mind של בן גוריון דרך הציטוט הזה, ומה אנחנו יכולים ללמוד מדרך קבלת ההחלטות של האיש, של בן גוריון? תראי, אני חושב שבן גוריון מייצג דגם של מנהיג מאוד מוצלח שמשלב את הדברים הבאים. א', יכולת להסתכל על העתיד. יש אנשים שמצליחים להסתכל אל תוך העתיד, ולא לראות אותו במדויק, אבל לראות את המגמות העיקריות. ואתה קורא מה שכתב בן גוריון במשך השנים, זה פשוט מדהים איך הוא מסתכל אל העתיד, הרבה שנים אחרי שהוא כבר לא איתנו, והוא רואה תופעות שבאמת מתרחשות. הדבר השני זה הצורך ללמוד. יש מנהיגים שחושבים שהם יודעים הכל, יש מפקדים שחושבים שהם יודעים הכל. בן גוריון הבין שחייבים כל הזמן לחזור וללמוד מחדש, כי המציאות משתנה, ודברים שהיו רלוונטיים נהיים פחות רלוונטיים, ודברים אחרים פתאום נהיים ליבת העניין. בסמינר שהוא עשה ב-46, לפני מלחמת העצמאות, הוא גם הסתכל על העתיד ואף אחד לא ראה את זה, שהאימות יהיה עם צבאות ערב ולא עם הפלסטינים המקומיים, והוא גם הבין שהוא צריך להיערך לאימות הזה ושכוחות ההגנה והביטחון לא מוכנים. הדבר האחרון זה היכולת להיות גמיש במחשבה בהחלטות. תראה, היום אנחנו מסתכלים על החלטות של בן גוריון, חלקם היו מסווגות היום כשמאלניות, וחלקם כימניות. זאת אומרת, היכולת שלו להגיד, יש פה הזדמנות היסטורית, בואו נתפוס אותה בשתי הידיים, קבלת החלוקה, עם הגבולות המוזרים האלה, עם השלושה משולשים, שיש במדינה היהודית 40% ערבים באותו זמן. ובכל זאת הוא לקח את זה, כי אחרי 2,000 שנה מציעים לנו מדינה, בואו ניקח את הגבולות, נסדר אחרי זה. מצד שני, ההחלטה שלו בנושא ירושלים, כשהוא בטבריה באיזה חופשה, הוא שומע שהאום, על פי הצעה אוסטרלית דרך אגב, מגדיר את ירושלים כעיר בינלאומית, על פי החלטת החלוקה וירושלים, הוא מעביר את כל מוסדות המדינה לירושלים, נגד הממשלה שלו, נגד כל מדינות העולם. וזה האיש, האיש באיזושהי ראייה היסטורית מאוד עמוקה, יודע מצד אחד לתפוס הזדמנויות היסטוריות, מצד שני להיזהר מלבלוע יותר מדי. כן. בן גוריון בעצם מייחס לאינדיבידואל את בניית החוסן הלאומי. והחוסן הלאומי בעצם בונה את החוסן, את הביטחון הלאומי שלנו. האם היתרון האיכותי המשמעותי שבן גוריון מדבר עליו חלף מאיתנו? האם זה משהו שכבר פחות נוכח, פחות מדובר? תראי, זה לא אפס או אחד. זה איזשהו מאבק יומיומי לשמור את היתרון האיכותי, כאשר גם האויבים שלנו לא דורכים במקום. אז האנשים שמגיעים היום לצבא, הם יותר משכילים, הם יותר מכוונים למקצוע שלהם, אבל גם בצד השני, אנשים בוגרי אוניברסיטאות, אנשים מפתחים טכנולוגיות, היה לנו יתרון טכנולוגי אדיר, חלקו נסגר, זהו מאבק ריצה יומיומית, לא ל-100 מטר, לא לספרינט, זה מרתון ארוך של לשמור את היתרון האיכותי, וזה לא מובטח, זה לא מובטח. ולכן, כדי שהחוסן הלאומי יישמר, קודם כל, כמו שאמרת, או ציטטת בן גוריון, זה אבן הבסיס, זה האיכות, אבל אחרי זה, זה גם לחבר את האנשים. כי יכולים להיות אנשים מאוד מאוד איכותיים, כשאין להם רעיון שהם מאמינים בו, שאין להם את המוטיבציה לכוון את כל האיכות, למקד אותה באותו הישג, יכול החוסן הלאומי להיפגע. והחוסן הלאומי הוא חלק מהביטחון הלאומי. את חוסן הוא מרכיב אחד, אנחנו גם כמובן מפתחים את היכולת לפגוע באויב, להכריע את המערכה, להרתיע אותו, דיברנו על האלמנטים האלה. כל הנושאים האלה מחייבים פירוש מחדש לאור ההשתנות של הסביבה.
בוא ניקח דוגמה מאוד מאוד ברורה, אותו רעיון של העברת המלחמה לשטח אויב, שהיה חלק מתפיסת ההכרעה, לא בטוח שהוא נכון היום. האויב מאוד מאוד ממוגן, האויב יש לו הרבה מאוד נשק אנטי-טנקי ואנטי-אווירי, ואם אתה יכול לנצח אותו בלי להעביר את המלחמה לשטחו, במה שאנחנו קוראים מלחמה מנגד, מאוד מדויקת, על בסיס מודיעין, נכון? יכול להיות שתחסוך הרבה מאוד חיי אדם, ובסוף הניצחון יהיה ברור. לעומת זאת, אם תיכנס ותתמרן, ויהיו הרבה מאוד נפגעים, החברה הישראלית היום הרבה הרבה יותר רגישה, מה שהיא הייתה בימי בן גוריון. היום כל חלל שיש, מיד טוויטר, פייסבוק, רשתות חברתיות, האפקט שלו הרבה הרבה יותר גדול. תחשבי על 6,000 נופלים במלחמת העצמאות, 1% מתושבי המדינה, היום זה 90,000. זה מספר בלתי נתפס, כן. בלתי נתפס. ואם מדברים על חוסן לאומי, אנחנו צריכים היום כשיש לא 90,000 ולא 9,000, חס וחלילה 900, שזה מספר ריאלי, מדינת ישראל תצטרך לעמוד בזה. ואם העם לא יבין שהמלחמה מוצדקת, מה שבן גוריון היה לו מאוד מאוד חשוב, הבנה שכשיוצאים סוף סוף למלחמה, הסכין פה לא הייתה לנו ברירה, המלחמה מוצדקת, יותר קל להבין למה יש נפגעים. ובן גוריון מאוד מאוד הדגיש את העובדה שכשהעם הזה יוצא למלחמה, הוא צריך להיות משוכנע שהמטרה היא נכונה ושמיצינו את כל האמצעים האחרים לא לצאת למלחמה. גדי, ב-2015 אתה נכנס להיות רמטכ"ל ואתה כותב מסמך אסטרטגיה צה"ל. ב-2019, יחד עם פרופסור גבי סיבוני, אתה כותב עבודה שהכותרת שלה היא קווים מנחים לתפיסת ביטחון לישראל. ועד שהרמת את הכפפה, לא באמת נכתבו כמעט מסמכים אסטרטגיים בנושא. מה בער בך לעשות מעשה כזה? אני נכנסתי לתפקיד קצת אחרי מבצע צוק איתן, למעשה שורה של מבצעים פלוס שיח עמוק על יחסי צבא חברה. וכשאני שאלתי את עצמי מה השתנה, התשובה שנתתי לעצמי, שהייתה השתנות משמעותית באיומים על מדינת ישראל, וחלו שינויים רציניים מאוד בתוך החברה הישראלית. אני חשבתי שאם אין תפיסת ביטחון רשמית ופורמלית, ראוי שלצה"ל תהיה אסטרטגיה רשמית, מתוקפת, שאושרה על ידי שר הביטחון וראש הממשלה, כמצפן למפקדים הבכירים בצבא, אבל גם להסדרת השיח בין הצבא לחברה. אני מבין היטב שזו מדינה דמוקרטית, אני לא יכול להכתיב לדרג מדיני את תפיסת הביטחון ואת האסטרטגיה, אבל אני יכול לפחות להציג את נקודת המבט שלי. וכשסיימתי תפקיד, נכתב המסמך המשותף הזה שציינת אותו, שהניח מודל לתפיסת ביטחון רצויה למדינת ישראל, הוא הופץ גם למקבלי ההחלטות, מתוך תקווה שהכל יישמע, ולמדינת ישראל אחרי 70+ שנים, תהיה תפיסת ביטחון שתביא לידי ביטוי מחשבה עמוקה על האיומים, על השתנות האיומים, על השתנות החברה הישראלית, גם כדי שישמש כמצפן ומגדלור לראשי מערכת הביטחון, אבל גם שישמש את הקברניטים במדינת ישראל. אז נדבר עוד 10 שנים, נראה מה קורה. עמוס ידלין, כאחד שעומד בראש ארגון שמסביר את ההווה וחוזה את העתיד, מה המקום של העבר? העבר מאוד חשוב, כי עליו מתבסס כל המקום שממנו אנחנו יוצאים, גם כשאנחנו רוצים להגיע אל העתיד. מי שלא לומד את ההיסטוריה, כנראה אמור לחזור על השגיאות שעשו אנשים בהיסטוריה. מי שכן לומד את ההיסטוריה, זה לא מחסן אותו מאי הבנת העתיד. כן. אבל זה נותן לו סיכוי הרבה הרבה יותר טוב להתמודד עם העתיד. כשאנחנו מסתכלים על העקרונות של בן גוריון, על העקרונות של צה"ל, על התפיסות, תמיד תמיד צריכים לשאול את עצמנו מה היה נכון בהיסטוריה, בעבר, ועדיין נכון ותקף היום, ומה לאור השתנות
הסביבה, הערכים, הנתונים, צריך לשנות. וזה האתגר הגדול, להבחין בין שניהם. דיברנו על הביטחון, והביטחון הוא כאילו צבא, והאימות הצבאי. אבל החמצנו את הרצון של בן גוריון בשלום. השלום הוא הביטחון כמעט האולטימטיבי. בוודאי. ובן גוריון בריאליסטיות רבה הבין שבתקופה שהוא יהיה ראש הממשלה, לא יהיה שלום. והוא קיבל את האחריות הביטחונית להקים את המדינה ולהסביר לסביבה שאי אפשר לנצח אותה צבאית. אבל בעתיד הרחוק הוא ראה את הצורך בשלום. המילה שלום נעלמה מהשיח הישראלי כמילה משמעותית. והחליף אותה דרך אגב הביטחון. אנחנו חייבים ביטחון מול האיראנים, מול הפלסטינים, מול החיזבאללה, וזה נכון. אבל אצל בן גוריון זה הלך תמיד בחשיבה של הביטחון תפקידו להביא שלום. ופתאום אנחנו מדברים על שלום והעיניים שלנו שוב מבריקות. ואני חושב שזה מאוד חשוב. נכון, שלום פתאום נהיה מציאותי. יש משהו של לשאוף אליו. תודה רבה. תודה עמוס, תודה גדי. תודה.